למרות שידענו שהוא מוחזם ומונשם בעצם לצרכים רפואיים, אבל עד שאתה לא רואה אותו זה מאוד קשה. הוא היה כיומיים מונשם ומוחזם. כלומר רק אתמול? ביום שישי, בליל שבת. ממש קיבלנו אותו כמתנה לשבת. נכנסנו אליו בטיפול נמרץ לקראת שבת, שרנו איתו קבלת שבת והתחיל למלמל איתנו. זה היה האושר העילאי. יותר מאוחר נכנסתי לברך אותו, ברכה השם בשמריך יאר השם פניו אליך וכבודך ישא השם פניו אליך ועשה לך שלום. ואז הוא אומר לי, תודה אבא, אני אוהב אותך. זה מצחיק להגיד, אבל זה כאילו היה היום המאושר בחיי. בסיטואציה הזאת זה היה פשוט אושר עילאי, ומאז כל שעה הוא יותר טוב, הוא מדבר, הוא אוכל, הוא עכשיו הוא הסייל שלנו, הוא חזק, הבן שלנו. נדמה לי שכרגע מחליפים לו תחבושות, יש לו פה רגליים ככה, אבל הוא חזק. כשהוא יתעורר שלום, תודה רבה, תודה זה כל ואנחנו מתחילים בסדר. אני יודעת כאן, אני רוצה להגיע אותכם בלילה, כל המקום שם, מי שיכול לעבור, יכול לעבור לך, שאני בסדר, אני רוצה לפה. לא, אני מבלד פה. הטלפונים מבקרים. המשפחה שלי זה משפחה שקיימים לי. נחתם, איזה צריך? אז שפו אותי החוצה, שם אותי על הנוקה, ראו אותי ללוקנט ונכנסתי לכם כמה שאתה מהר. אני כל הבעד של החיילים שלי בסדר, ברגע שמו לפני החיילים שלי חזרי איתו שהם מדברים בסדר וזה, אז זה יותר רגוע. חושבים על הבית ברגעים האלה, על המשפחה, על החברים? באירוע עצמו חושבים איתו על החיילים ועל שלא יותר נפגעים. בתור אבא אני רוצה רק שיהיה שקט ושיהיה שלום. ואני זוכר פעם שאלו את גאולה כהן כשהתנגדה להסכם החלפת שבויים איך הם החלפת אסירים, אני רוצה לשחרר, אמרו לה, אבל בתור אמא, אם זה היה הבן שלך, מה היית אומרת? אז היא אמרה להם את המשפט הבא, זו התשובה הכי טובה בעולם. היא אמרה, בתור אם זה היה בן שלי, אני הייתי אומרת תוותרו על הכל, אבל אני מקווה שלא היו שומעים לי. מגיע אותכם בלילה, כל המקום שם. משפחתו של עשאל יכולה לנשום לרווחה. אחרי יומיים שהוא מונשם הוא מוגדר פצוע קשה, הוא התעורר והתאושש. ממש קיבלנו אותו כמתנה לשבת. נכנסנו אליו בטיפול נמרץ לקראת שבת, שרנו איתו קבלת שבת והתחיל למלמל איתנו. זה היה האושר העילאי. עשאל נפצע קשה ברגליו אבל המשיך לפקד על הקרב כשהוא חושש שלא יוכל ללכת יותר. פתאום זיהיתי איזושהי יציאה של אש ככה מרחוק, איזה 1.5 קילומטר. רציתי לעלות בקשר מול ה-MP להגיד לו משהו, ואז הטיל חדר. הייתה לה פגיעה ישירה, בעיקרון אני הייתי במושב של המפקד, הייתי בעמידה, אם הייתי יושב ותקבל את זה לחזר לראות. מכאן הפסקת האש נראית רחוקה, המשפחות רק מחכות לרגע שהילדים יחלימו. עשאל יוכל ללכת על רגליו, והוא בינתיים מודאג רק מדבר אחד, החיילים שנשארו בשטח. כשמדברים על הפסקת אש, זה משהו שמרגיע לך? כן, יש עוד חיילים בפנים, קשה לי עם זה שמשהו בפנים, נלחמים ואני עדיין מחוץ.